תשאל אותי. אני שלחתי לכל החבורה. כל מיני מקומות של לימודים, את מה ש... שיטת הלימוד החדשה שהמצאתי. אז הם שאלו אותי כל מיני שאלות, זה מה שאת אמרתי. אתם רוצים לדעת עליי? תלכו לברוך ושייתן לכם את הספר שלי. אז אתם תדעו. די, באמת. אז הנה, זה הסבא שלי, וזה אבא של הופמן. של האישה של... של האימא של הופמן. זה סבא שלך עם הזקן? לא, זה סבא שלי. זה כנראה אבא שלי. אני לא 100% בטוח. היו ילדים? לא, הם היו מחוץ לארץ, היו דתיים, הם פאות, הם... כמו כולם. זה אתה חושב? כן, זה כנראה אבא שלי. אני רוצה לראות. מי אבא שלך? אבל זה היה צעיר, כשהיה מבוגר היה כבר נראה אחר. הוא היה מבוגר? לא. מה אתה עושה בצפירה סבתא? שנות ה-50. את עובדת בצפירה? היה כבר מעל 50. בצפירה, מה את עושה בצפירה? שלחו אותו היה מעל 50? בוודאי. זה עוד בפולניה. אצלם בבית ספר עומדים ואומרים פרקי תהילים. היו צעירים. עומדים גם עוד קוראים. הם היו צעירים. הם עומדים או יש להם? לא, יש כאלה ש... טוב, אני חושבת שאני...